תמיד היה לי את החלום לפתוח מקום קטן, שכונתי, לא גדול, שאני אוכל לייצר בו קצת. זה התחיל מקונדיטוריה, וכשמצאנו את המקום, אמרנו, זה יהיה מקום שאפשר לעשות בו גם קפה. כשנכנסתי לפה, הקופה הייתה די בסיסית. כשהעסק התחיל להראות תוצאות, אז החלטנו להתקדם עם קופה יותר טובה, שחשבנו שהיא תתאים לעסק שלנו. קרבו נותנת לנו מענה לכל הדברים שאנחנו צריכים בעסק שלנו. אם זה לדעת מה הלקוח רוצה, איזה מוצרים הוא צורך. היא יכולה לגבות את כל הנתונים שלנו, היא יכולה להוציא דוחות. יש בה חדשנות, היא נראית הרבה יותר טוב, היא משדרת יוקרה. היום בן אדם אחד יכול לקחת את המסך, לצאת החוצה, זה מייעל. אנחנו חיים בעולם טכנולוגי, וחשבתי שזה יכול להיות מאוד נחמד, שבכל העולם הזה גם הקופה תהיה כזו.